האולפן הפתוח, יצאנו לדרך כאן מול פנינו בקריית אתא, שוב ערב טוב, נועם סלע. ערב טוב, שמגיע ישר אלינו ממושב נחלים. כיף להתארח פה, אני חייב להגיד, אני אוהב מאוד את הצפון, ואוהב גם את הקריות, ויש לי ככה פינה חמה בלב משנים עברו לאזור הזה, ותמיד כיף להגיע, אפילו של לילה, ולא רואים כל כך טוב, אבל הכבישים פה, תשמע. והתרשמת מהאולפן הזה, את הפעם ראשונה כאן אצלנו. נכון. אז טוב, בוא נעשה קצת סדר, נועם, זמננו קצר, אתה יודע, תוכנית של חצי שעה, ואנחנו נספיק כמה שיותר, גם עם התגובות של הגולשים שלנו, דפי הפייסבוק של חדשות 04-04 ערוץ 20, וגם המספר על המסך לטובת הוואטסאפ, מי שרוצה לשלוח אלינו הודעות, שנקריא ונשאל ונדבר וכו' וכו' וכו'. אבל לפני הכל, כאילו מישהו הופתע מההחלטה של בית המשפט, של בגץ, לא לפסול את גברת מס שבע. מה, כמה? מס שבע. למה שנפסול? שהיא תשרף המדינה, שהכל ילך כפות, מה אכפת להם? כל מה שנגד היהודים, טוב להם. תראה, קודם כל אני היום הצדקתי את ההחלטה של הליכוד לא לתמוך בפסילה שלה בוועדת הבחירות. זה הכל הצגה. לפעמים אתה רוצה להשתתף בהצגה, לפעמים אתה לא רוצה להשתתף בהצגה. במובן הזה, חבר הכנסת שלמה קראי ואחרים שהחליטו לא להשתתף בהצגה, צדקו. ועדת הבחירות בכל בחירות פוסלת מחדש את בלד, את חנין זועבי, היו אחרים לפניה שפסלו. עכשיו את ביסה מרען, אם אני אומר נכון את השם שלה. שזה כזה משנה. היא לא שהיא כזאת חשובה שצריך להגות את השם שלה בצורה נכונה. פסלו אותה, ובסוף בגץ בא ומחליט. אנחנו מכירים את הפרקטיקה הזאת, אתה יודע. לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין מה בגץ החליט. מה שכן היה לי, שמחתי לראות היום בבוקר, לפחות מהפוש שלך, למרות שלא נכנסתי וקראתי, שהיה איזה שופט שהתייחס, אם אתה זוכר את שמו, שהתייחס ואמר, לא יכול להיות שניתן במה לדבר הזה בכנסת ישראל, ובאמת תקף בצורה נחרצת את דבריה של אותה חברת כנסת לעתיד, אוי ואבוי לנו, אם זה אכן יקרה, אני מקווה שהיא לא תיכנס, וגם מפלגת העבודה. אתה מדבר על השופט דוד מינץ, שאמר בין השאר שמשחר ההיסטוריה, העם היהודי נרדף על ידי אויביו הקמים עליו לאורגו, אבל מה זה משנה, כל אחד ככה בתוך האפלה הזאת, וגם הוא ידע מראש שזאת תהיה החלטה, ואלו החלטות, וזה פעם אחר פעם אחר פעם. זה, על זה דוקטור נאמר. דוקטור מיכאל בן-ארי לא מתאים להם, אתה מבין? האיש הזה שפועל למען ארץ ישראל לא מתאים להם, אבל אלה שפועלים להכחיד את ארץ ישראל, מתאים להם. על זה נאמר, הכלבים נובחים והשיירה עוברת, הוועדת הבחירות או הכנסת בשבטה כבית המחוקקים, היא יכולה לחוקק דברים, היא יכולה להחליט דברים, עושים בכאילו, מרימים ידיים, צועקים, ובסוף יושבים החבר'ה עם הפטיש, עם הפטישון, ודופקים על השולחן, ותתקדמו. נמרוד פלדמן כותב כאן, אני מתבייש בבית המשפט העליון שהוא פה לא פוסל את המחבלת הזאת, כך הוא כותב, בושה וחרפה, מיכל אברהמי כותבת מערכת משפט חולה, אלי כותב, אתי, סליחה, כותבת אפס אמון בבגץ, ואלה התגובות בכל הנושא הזה. אבל אנחנו רוצים רגע לעשות קפיצה לירושלים, להבין מה קרה שם עם הפגיעה הזאת עם ההרוג, תאונה באמת לא שגרתית. מוטי קסטל איתנו, כתבנו, ערב טוב. ערב טוב, בועז. כן, ערב באמת עצוב בסיום חגיגות הפורים כאן ברחוב החומה השלישית בירושלים. אני שוחחתי עם עדי עירייה שמספרים לי על קבוצת נערי שוליים שהתפרעו כאן ועשו סלקציה בין הרכבים, כמו שאנחנו רגילים לראות למרבה הצער בערבים כאלו. חבר'ה שמחפשים רכבים של ערבים ושל ערבים ותוקפים אותם. אותו נהג הסעות שעבר כאן הותקף גם כן, הוא ניסה להימלט דרך רחוב החומה השלישית. לפי עדויות הוא נסע אחורה וקדימה במהירות. אני צפיתי גם בסרטון מצלמת אבטחה מתוך אותו רכב בו הוא פגע. ואז אותו אדם נקלע בין הרכבים והוא נדרס למעשה. באותו רגע הנהג עוזב את הרכב כאשר האדם שנפגע עדיין מחוץ בין שני הרכבים הללו ונמלט מהמקום. בדקות האחרונות מוציאים בבית החולים הרצוג הודעה שאומנם רכב ההסעות הזה רשום בחזית שלו שם של בית החולים, אבל הנהג הוא עשה כעובד קבלן חיצוני, היה בעבודה מספר ימים ועזב בשל אי התאמה. הם אומרים הנהג שכפל לעצמו את השלט של בית החולים, אבל לבית החולים אין קשר. במשטרת ישראל נמסר בדקות האחרונות שהאירוע נחקר כרגע כאירוע פלילי תעבורתי ולא כאירוע לאומני. כן, מוטי קסטל, אז כן, זה בהחלט הדברים, המשטרה חוקרת את
האירוע הקשה הזה והמצייר הזה, חבל, אבל זה מה שיש בתוך שמחת פורים, שגם שמחה שצריך לומר לא הייתה צריכה להתרחש בצורה הזאת, הפרות קורונה משמעותיות. מוטי קסטל, תודה רבה לך על הדברים. נועם, אתה רואה את הדברים האלה, ובוא נדבר על ההפרות האלה. אתמול זה שוק הפשפשים, שוק הכרמל, חגיגות בתל אביב, היום זה החרדים. שמים קצוץ על חיים, על חיי אדם. שמים קצוץ על חיי אדם. חד משמעית, ומאוד חשוב לי, אני, אתה יודע, הנקודה פה בתוך כל האירוע הזה, זה לבוא ולהגיד, חבר'ה, בואו אל תהיו צבועים. ואנחנו רואים את הצביעות סביב הנושא הזה של החרדים, שהם מפירים, ויש אותם אנשים בתקשורת, ולא רק בתקשורת, שתמיד יודעים לתקוף ולהגיד, תראו איזה הפרות, הם מתירים את הדם, ומחאות, וככה וככה וככה. אבל כשזה מגיע לשוק הפשפשים, או למחנה יהודה היום, אתה שומע כל דממה דקה, לא ראיתי אגב שזה פתח את המהדורות, לא ראיתי שמדברים על זה בכזה, אתה יודע, בכזה כעס, כמו שמדברים על החרדים. לצערנו, הקורונה התערבבה פה עם הפוליטיקה, וכשיש מקום לנגח את הציבור החרדי, שיש לו המון זכויות, דרך אגב, מכיר חברים מאוד מאוד טובים שלי בקרב הציבור הזה, שכן אכפת להם מהקורונה וכן שומרים על הקורונה, אתה רואה שזה מתערבב עם פוליטיקה. אנשים מאבדים את האינטגריטי שלהם, מאבדים את היושרה שלהם. ואם הייתם לאורך כל הקורונה ולאורך כל התקופה מאוד חדים ומאוד תקיפים סביב אותם הפרת הנחיות, ובצדק, בואו תהיו גם תקיפים סביב אותם אנשים שמפירים בשוק הפשפשים. ואני רואה אתמול אנשים שמתראיינים במהדורות ואומרים, זה פאן, באנו לקייף. בסדר, זה פאן, באנו לקייף. מבחינת אנשים אחרים זה לא עניין של פאן, זה עניין של אורח חיים וחינוך, וזה דברים מאוד חשובים. הפרת הנחיות צריך להוקיע מהשורש, וזה לא משנה באיזה ציבור זה. ומי שמוקיע לאורך כל הדרך את כל הציבורים שמפירים, או את כל האנשים שמפירים הנחיות, הוא ראוי לשבר. ומי שצבוע, ומי שקורץ עין לציבור שלו, אבל יודע ללכלך על ציבור אחר לטובת אינטרס פוליטי ורווח פוליטי, אז מה שנקרא, על ראש הגנב בוער הכובע, ויש הרבה מהפוליטיקה שתומנים ידם בצלחת בעניין הזה. טוב, כותב לי כאן, שולח לנו לוואטסאפ, שמספרו על המסך, אתם רואים, יובל טבוך, אני מקווה, יובל, שאני קורא את השם נכונה, הוא שואל מה אנחנו חושבים שאפשר לעשות עם ההחלטות של בגץ, החלטות חסרות שוויון, שלהם מעוררות כעס, וחייב לעשות משהו לגבי העניין הזה. זה פשוט, בסופו של דבר זה בחירות, נועם. ממשלת 61 אמיתית, צריך לומר. לא ממשלת קומבינות, לא פריטטית, פתטית, וגם לא ממשלה שאפילו ימניים שבתוכה, שיהיו כחלונים. בדיוק. ויש לי חשש שבמינה אולי יש כמה כאלה, אבל ועוד לא התחברו לממשלה הזאת, אבל אני חושב שאתה מסכים איתי בעניין הזה, רק ממשלת ימין אמיתית על מלא, שתבוא ותחזיר את השליטה לכנסת, שתחזיר את השליטה לממשלת ישראל, לציבור למעשה, לציבור שבחר את נבחריו, שהם מחוקקים חוק, זה החוק, ואתה יודע, רק אם אין לו איזה בעיה משפטית, אתה יודע, איזה משהו מהותי, לא יכולים להתערב בכלל, וזה רק 61. בדיוק, שכל אדם או אישה או איש שהולכים לקלפי ביום הבחירות בעוד שלושה שבועות, ידעו טוב מאוד מה הפתק שלהם עושה. אם אתה משתייך, וזה באמת קריאה, אם אתה משתייך למחנה הלאומי, ואתה מאמין שבית המשפט הרחיב את הנושא של עקרון המשילות שלו, של בית המשפט העליון, לטווחים שאין אין כדוגמתם באף מקום בעולם, אם אתה מאמין שבית המשפט מפריז בכוחו, אם אתה מאמין שצריך להחזיר את הכוח למחוקק, וצריך להחזיר את הדמוקרטיה לטובת העם, אתה צריך לשים פתק שאתה יודע שיביא ממשלת ימין. אני אומר לך באמת ובכנות, שמי שמצביע לגדעון סער, אני לא יודע על מי הוא ימליץ. אני יודע על מי הוא לא ימליץ. הוא לא ימליץ על ראש הממשלה נתניהו, הוא כן ימליץ כנראה על לפיד, הוא יעשה איתו חברה. אותו דבר על בנט. בוא נגיד שהוא ימליץ על כל מה שיוכל להפיל את נתניהו. נכון, ואותו דבר גם בנט, שלא אומר בצורה מפורשת שהוא ימליץ על נתניהו, אלא ההפך, תוקף אותו מאחורי כל במה ומאחורי כל מיקרופון. לכן, כל אחד שמחשיב את עצמו מהציבור הלאומי ורוצה לרסן את כוחו של בגץ, וכל אחד שרוצה לחזק את ההתיישבות בארץ ישראל, לחזק את האמונה של עם ישראל בתורת ישראל, צריך לדעת שהפתק שלו מקיים ממשלת ימין על מלא מלא, וזה רק, יש כמה מפלגות, אבל בהכרח זה צריך להיות טוב, פתק שיבליץ על נתניהו. טוב, אנחנו לא עושים פרופגנדה לאף אחד, אבל אני אקרא את התגובה של סלין קרסנטי פרנקו.
איזה שם, של זמרת. היא כותבת, ולכן חייבים כמה שיותר מנדטים לסמוטריץ', מי שלא מצביע מחל שיצביע סמוטריץ'. רק מחל, בסדר, אני לא נכנס עכשיו למי להצביע, אבל בוא נאמר את האמת, זה גוש ודאי. זאת אומרת, זה אפילו יותר ודאי מאשר יהדות התורה. חד משמעית. שוב פעם. אנחנו רואים את גפני שמזגזג בזמן. אתה יודע, הבחירות האלה יותר קלות, יותר מסוכנות, יותר מורכבות, אבל יותר קלות. כי מאחורי כל אדם, תגיד לי מי עומד בראש המפלגה, ואני אגיד לך עם מי הוא לא ילך. לפיד לא ילך עם ראש הממשלה נתניהו ודאי. שר ודאי שלו. בנט אני לא יודע, ולכן הסיכון שאני לוקח בהצבעה אליו הוא מאוד גבוה. אולי נועם, סליחה שאני קוטע אותך, נעשה סדר יותר פשוט, לא מי לא ילך. בוא נגיד מי בוודאות הולך. חד משמעית, החרדים, ש"ס, יהדות התורה. לא יודע, יהדות התורה, מתחילים שם גדעון סער, משחקים, אתה יודע, אולי זה משחקי כוח לקראת, אתה רוצה אותנו... האמת שאני שמעתי את גפני גם בראיון לפני כמעט חודש, כן, מגמגם קצת. אני חייב לומר שאי אפשר לטעות בזה. בסוף, כשאתה מחשב את המספרים, אתה יודע, אתה מחלק את הגושים, אז ברור שיש גוש אחד שהוא ליברמן, מרץ עבודה, לפיד וחבריו, ויש גוש אחר שהוא גוש יותר דתי, שמרני, לאומי, ימני, במובן הזה. ולכן, אני לא מבין את המשחק הזה של גפני, לא יודע אם ליצמן בתוך האירוע הזה, אבל של גפני. כי האלטרנטיבה של גפני זה לפיד, שר, בנט, ליברמן, מרץ ועבודה. המספרים לא מתעגלים בלי זה. כן, אני רואה גם את התגובה למסך של שמואל צמח, לא כולם מצביעים, ליכוד, יש עוד צדדים. שצריך להישמע. את רואה, אשתי יקרה, לא חייב משקפיים, זה רחוק. בלי הדשות, הכל בסדר. אני רוצה לענות לשמואל. אבל לא, בוא נשים את זה. אם הליכוד הוא סביב 30, 36 וזה, זה 74, 75, 80 מנדטים. לא מצביעים ליכוד. מה זה צדדים של להישמע? הרוב לא מצביע ליכוד. אבל ברוב העם היהודי, הקולות, מרב הקולות שהולכות למפלגה הגדולה ביותר, זה הליכוד. שנים רבות. מבחינת המפלגה, אבל שמואל, חשוב לומר, אנחנו לא אומרים למי להצביע פה בזה, אני כמובן יש לי את העמדות שלי, בועז, לכל אחד יש את העמדה שלו, וגם לך כמובן יש את העמדה שלך, רק צריך לדעת, כשאתה שם פתק שלא יענו אותך, שלא יעבדו עליך, שלא ימכרו לך סיפורים שאחרי זה אי אפשר לעמוד מאחוריהם. כשאתה מצביע לגדעון סער, תדע מה אתה מקבל, כשאתה מצביע ללפיד, תדע מה אתה מקבל, כשאתה מצביע לבנט, לא יודע מה אתה יודע מה אתה מקבל. כל אחד צריך לדעת מה ההשלכות של הפתק שלו. כל אחד צריך לדעת איזה ממשלה הוא מקים בפתק שלו. שלכל אחד, כל אזרח היה לו את האחריות שהפתק שלי הוא זה שמקים את הממשלה, אנחנו היינו במקום הרבה יותר טוב. טוב, רק נאמר לרחמים יעקב קארו, שהוא דוקטור רופא בלונדון, שאחרי הפסקה אנחנו נהיה עם הדבר הזה שאתה כותב כאן, ונתעסק גם בו. וגם בשאלות ותגובות נוספות. הפסקונת קצרה מידה, אנחנו חוזרים כאן לאולפן בקירת אתא, אולפן הפתוח, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, כאן באולפננו בצפון, בקריות, בקירת אתא. מיכאלה כותבת כך, בוא, תראה, היא תוקפת אותנו, אני אוהב את זה. מיכאלה איזק מראשון לציון כותבת כך, שביבי יושיט יד לימינה ולא יפסול אותה מסיבות לא רציונליות, תפסיקו ללכלך על בנט שקד, אתם אומרים למי להצביע, אל תתממו, הכרת הטוב ובכל זאת אתה טוב. מיכאלה איזק היקרה מראשון לציון, קודם כל אני בחיים שלי לא אמרתי למישהו למה להצביע, ואני גם לא אמרתי בשידור אף פעם למי להצביע. אני אומר להצביע ימין, שכל אחד יבחר מה שבא לו ומה שהוא חושב שזה ימין. זה אחד, זה לגביי. נועם זה סיפור אחר, הוא ליכוד, אז הוא מחל. אבל צריך לומר ככה, לגבי מה שאת כותבת, שביבי יושיט יד לימינה ולא יפסול אותם, מי שפוסל את נתניהו, ובוא נשים את האמת, זה ימינה. היא אומרת את זה בצורה ברורה. בנט אומר בצורה ברורה בקולו, פעם אחר פעם, זו גם סיסמת הבחירות שלו, שלהחליף את נתניהו. הוא אומר להחליף את נתניהו. הוא לא מושיט לו יד, הוא אומר, לא לך הביתה. בנט אומר את זה בקולו. הפוך, הפוך זה סיפור אחר לגמרי. אני מזכיר לך, מיכאל היקרה, מראשון לציון, שבנט אמר בצורה מפורשת, זה היה בראיון בערוץ 20, אמר בצורה מפורשת ש... נתניהו הציע לו להיכנס, הציע לו כל מיני הצעות, והוא סירב להיכנס לממשלה שלו בכל תוקף. אז בואו נשים את הדברים על השולחן. פעם אחרת הוא גם אמר הפוך, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. שניהם צריכים בסופו של דבר למצוא את המכנה המשותף, זה מפלגות ימין. כך אני רואה את זה,
אבל אנחנו לא מנהלים את העניינים, כן, נועם. אני גם רוצה לענות למיכאלה, תראי, אני, מה שאני מצביע זה ידוע, אני חלק מפלגת הליכוד, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא שמאחורי כל בן אדם, כמו שאמרתי, שהולך להצביע, שיחשוב רגע, שנייה לפני שהוא, מה שאומרים, משלשל את הפתק לקלפי, אתה לא מצביע רק למפלגה. אתה מצביע גם לממשלה, כמובן שתקום. אתה בעצם רוצה להכריע ולבחור מי תהיה הממשלה, איזה סגנון תהיה הממשלה, ומי כמובן יעמוד בראש הממשלה. אז שבנט אומר שהוא מתכוון להחליף את נתניהו, הוא לא מתכוון להמליץ עליו, אני שואל את בנט שאלה אחת, בוא תסרטט לי את הממשלה שבה אתה יושב. אם נתניהו הוא בחוץ, ואם אתה רוצה להחליף אותו, בוא תסרטט לי. אנחנו קצת טיפה מכירים את המספרים, יש 120 חברי כנסת, זה אומר שבשביל להקים ממשלה אתה צריך 60 או 61, או תמיכה של המשותפת מבחוץ ופחות מזה, ולכן המספרים, מיכאלה, לא מתכנסים לבנט, אלא אם כן הוא הולך בנט, סער, ליברמן, לפיד, מפלגת העבודה, מרץ, אותה בסעם מרנטה, שנוסעת ברייס ביום הזיכרון לחללי ליום השואה ויום הזיכרון שלנו, ובסוף תשאלי את עצמך שאת מצביע לא רק מי המפלגה הישירה ומי את אוהבת, מה תהיה הממשלה שלו? זו שאלה לגיטימית שכל אזרח חייב לשאול את עצמו. טוב, רחמים קארו יעקב מלונדון כותב, בסך הכל עכשיו הוכח שמפלגת העבודה היא ממש לא מפלגה ציונית. הוא מדבר על אותו מספר 7 שאמרת. איך קוראים את שמה? כי אני מתרגם את זה לאיבי סתם. אני איבי סתם. איבי סתם או סתם. מה לא משנה, ככה אנחנו קוראים. מפלגת העבודה זה הסיפור אולי... אני לא תיתן לי לדבר, כאילו, אני לא פה. בבקשה, תשלים. רגע, תן להגיד מילה. איבי סתם. רחמים קארו יעקב, שהוא אומר שהוכח שמפלגת העבודה היא ממש לא מפלגה ציונית. זה לא הוכח עכשיו, רחמים קארו יעקב היקר, אני מזכיר לך, זוהר בעלול גם היה במפלגה הזאת, מה הוא הציוני הגדול? נכון, איך קראו להם אז? המחנה הציוני. המחנה. אבל זה היה מורכב במפלגת העבודה. כן. בוז'י הרצוג, לא, כל המשחק הזה. הנה, עכשיו אתה נועם. תראו, מפלגת העבודה אולי זה נייר הלקמוס של השמאל הישראלי. מפלגת העבודה שהשורשים שלה זה קצנלסון ואיגל אלון ואנשים באמת שהציונות הייתה ממש איפה שהמחשה עוברת שם יעבור הגבול הישראלי, זה מפלגת העבודה. איגל אלון, זה דרך אלון בביקה, זה מפלגת העבודה. והיום לראות את אותה איביסטה מרנה שמבזה כך בצורה כל כך גסה את חיילי צהל ואת זיכרון השואה ואת בכלל להיותנו עם יהודי בארצנו, זה פשוט מראה שהם איבדו את המצפן. ומרב מיכאלי יכולה להסיט את הדיון לפה, יכולה להסיט את הדיון לשם, וזה נחמד וטוב, על שמספר 7 שלך, כן? לא מספר 31 ולא מספר 29, מספר 7 זה מספר מכובד, שפעם מפלגת העבודה, אתה יודע, זה אפילו לא, הם הגיעו ל-30 ו-40 מנדטים. אז לראות את מפלגת העבודה ואת השמאל הישראלי שאיבד כל כך את הדרך, ואנחנו רואים שאנשים שמאמינים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, אנשים שהציונות היא נשמת הפעם, עוזבים את המפלגה הזאת בגלל אותה איביסטה מרנה, ולא יעזרו עוד 1,000 שופטי בגץ שישאירו אותה בכנסת, אנשים לא יצביעו למפלגה. טוב, ישראל חדד כותב, כל הרעש והרפש כאילו הם הולכים לנצח, כל בחירות אותו הסיפור, כולם יודעים איך זה נגמר בסוף. שמעתי את הפרשנות של יקירנו פרשננו יעקב ברדוגו בסיפור המרכזי הערב, לא יודע אם יצא לשמוע כי אתה היית בדרך לכאן, אבל ברדוגו ככה תיאר את המצב איך שר יכול להקים ממשלת שמאל, ואני אומר לך את האמת, בוא נשים רגע את יהדות התורה בצד, אני לא מצליח לחבר את המספרים, אתה יודע מה, גם עם יהדות התורה, אני לא רואה את יהדות התורה יושבת עם ליברמן, אני לא רואה את יהדות התורה יושבת עם, אולי לפיד, כי אתה יודע, היו שם פעם יחסים וזה, אבל אני לא רואה אותם יושבים עם ליברמן, מרץ, איך זה מתחבר, אתה יודע, ענייני שבת, כל הדברים האלה, מפלגת העבודה, אתה יכול להרכיב במספרים, נועם, עכשיו ממשלת שמאל? במספרים... על פי הסקרים, קח את כל הסקרים ביחד. במספרים אפשר להרכיב, אבל לא במהות, ולא בתוכן. לא, במספרים... אני מדבר... לא, ברור שמספרים אפשר להרכיב. אני אגיד לך מה הדבק. היה אפשר גם להרכיב בבחירות האחרונות, אבל אני מדבר במציאות. עזוב את המספרים. הדבק היחיד שיכול לחבר זה שנאה תאומית, צרת עין, חסרת כל ערך של שנאת נתניהו. זה הדבק היחיד שיכול לחבר את האנשים הבאים. בנט, לפיד, סער, ליברמן,
מרץ והעבודה. זה הסנריו היחיד, וגם אם עכשיו חיברת את גפני, את יהדות תורה, דבר שאגב אני לא רואה, אבל נגיד שחיברת אותם, אז הם צריכים לשבת או עם ליברמן, או עם מרץ. והדברים האלה ברמה המהותית של התפקוד, אנחנו מדברים היום על הממשלה המשותקת, הממשלה הפריטטית, כמה היא משותקת, כמה חוסר יכולת הביצוע. אזרחי ישראל סובלים יום יום מזה שיש לנו ממשלה פריטטית, סובלים יום יום מזה שהממשלה שלנו קשה לה לתפקד. אז ממשלה עם השמות שאמרתי הרגע בועז לא יכולה לתפקד, לא יכולה להזיז את מימין לשמאל, כי בנט לא יסכים למהלכים של תמר זנדברג, וליברמן לא יכול לחיות עם שקל שילך למוסדות החרדיים. אז אף אחד לא יכול לחבר את זה ברמה הערכית והמהותית. אמרתי, הדבק היחיד שיכול לחבר את זה, זה שנאה. זה, אנחנו עכשיו סוגרים את שושן פורים, נכון? כן. אז הדבר היחיד שיכול לחבר זה שנאת, להבדיל אלף אלפי הבדלות, שנאת אמן ולא אהבת מרדכי. אני קורא לזה אגב ששה פורים. אתה יודע למה ששה פורים? כי אם לא ששה, היה לנו כנראה כאן פורים רציני, ולא כמו שאנחנו נראים היום. צריך גם את זה לומר, את הדברים האלה. הזגזגנית הזאת שעמדה בראש המערכת וכל שנייה עשתה לנו סיפור אחר, וזה לא קשור לפוליטיקה. אגב, אמרנו את זה שהייתה בליכוד. צריך לזכור, זה לא פוליטיקה, זו מציאות. אז זה ששה פורים, זה מה שהיה לנו משושן פורים. שואל כאן מאיר, מה עם קלטות מנדלבליט? אין אומץ אחד לבימין, כולם פחדנים. אתה מוכן לפרסם, מאיר היקר? בוא תיקח את הקלטות, תפרסם. מה שכן אני יכול, אתה יודע מה, בוא נגלה. נועם, הנה, נגלה גם לך. שני חברי כנסת שאני משוחח איתם בימים האחרונים, שאולי בממשלה הבאה החליטו לעשות סוף סוף מעשה ולפרסם את הקלטות, את החומרים. אני מזכיר שמי שמחזיק בחומרים, התנאי שלו זה ישמע עם חבר כנסת מעל בימת הכנסת, ככה הוא גם מבטח את עצמו, אתה יודע. לא ניכנס יותר מדי לסיפור הזה, אבל יש סיכוי שבממשלה הבאה שתורכב, אם היא תהיה ממשלת ימין מן הסתם, גם אם לא אגב, יש סיכוי שקלטות מנדלבליט ישמעו, אדון מנדלבליט, תתכונן, לא שכחנו אותך. יש סיכוי שישמעו אותך בכנסת. תראה איזה יופי, תנו לך כבוד, ישמיעו אותך. מדבר בטונים המעניינים שלך והמיוחדים שלך. טוב, מה נאמר, מה נגיד, אתה יודע, תראה, נועם, זה כבר לא ישנה את התמונה, הסיפור מנדלבליט, זה לא משנה שום תמונה, אבל התמונה היחידה שהשתנתה זה שבשנתיים האחרונות, גם מאז שהתחלנו להתעסק בנושא קלטות מנדלבליט וכל הדברים מסביב, רואים אנשים גם את המשפט התפור ובתרשלנות שתפרו את התיקים האלה, וזה מגיע לדעתי בסופו של דבר למנדטים. בדקה האחרונה תן לי בריף על הסיפור הזה. כן, המשפט של נתניהו כבר מגולם בתוך בתוך כל האירוע הזה של הבחירות. אתה רואה בועז שאנשים כבר מבינים את זה, אנחנו בתוך מערכת של בחירות רביעית, ואנשים כבר החליטו על דעתם על המשפט, האם המשפט הזה הוא משפט שתפור ומצוץ מהאצבע וגבינה מכורת וכל זה, או האם מי ששונא נתניהו רוצה. האם זהו, תודה נועם, נורית תלם כותבת התוכנית הכי שווה, אפילו לא חצי שעה עם הפרסומות, זה לא הוגן, מה לעשות? לא שואלים אותנו. נכון. תודה נורית, תודה לכולם, תודה נועם סלע, טיק טק, היה מהיר זריז, אחרינו עדן הראל, אחר כך סיכום החדשות, ועוד ועוד ועוד, יש מה לראות, צפייה מנה, לילה טוב, ביי ביי.